אחד בא לבית חולים, אומר לרופא, רופא אומר, שמע, אל תיכנס לחדר הזה, תחל להיכנס עם השיחה, זה מאוד מדבק. עזוב, אני לא מאמין. אלה החיידקים אכפת להם, אתה מאמין, לא מאמין. הם באים אליך, תאמין. לא, יש אנשים לא מאמינים, ומלאך המוות לוקח אותם. לא מאמינים בשם. מלאך המוות מאמין בהם. הוא כן מאמין. הוא מאמין בעבודה שלו, הוא בא ועושה. רבותיי, מה הפשט בכל הסיפור הזה? אני אגיד לכם מה הפשט. אני גם פגשתי מישהו. מה, אתה מאמין בקורונה? אני לא מאמין, איך זה יכול להיות? אתה יהודי מאמין, אתה מאמין בקורונה? מה, אתה לא נותן יד? מה זה שטויות היד, תגידי? מה זה קשקושים האלה, איפה זה בא? רבותיי, אני רוצה לומר לכם מה היסוד. פשוט, זה ככה עובד. הבן אדם לא רוצה לקבל עליו מגבלות, הוא מחליט החלטה פשוטה. אני מעדיף לא להאמין, ואז אני משכנע את עצמי שאני לא מאמין, ואז אני פטור ממסכה, פטור ממגבלות, חבק, נשק, לוחץ ידיים, הכל טוב. תגיד לי, אתה נורמלי? רבותיי, זה בדיוק כמו התורה. הוא לא רוצה מגבלות, אם אני אאמין, אני צריך לשמור שבת, אני אתפילל. אח שלי, לא מאמין. לא מאמין! אתם יודעים, אתה מתחילים להאמין? שמקבלים סתירה. אוהו, מתחילים להאמין יותר מדי. למה אתה משחק? עם מי אתה משחק? רבותיי, פנאט, לא פנאט, במשהו אמיתי ומהותי, אין משחק, אין פנאט. אמרתי לכם, אחד יבוא לרופא ויגיד לו, אדוני הרופא, כואבת לי האצבע האחרונה של הרגל למטה, אתה יודע, הזרת הקטנה בסוף, כואבת! אמר לך, רופא, תפסיק להיות פנאט, מה, כל הגוף צריך להיות בריא? אצבע אחת, זה בטל בשישים. הרי אתה תיתן לו בוקס, אז מה אתה רופא? שאצבע אחת כואבת, כל הגוף כואב, אח שלי, מה, אתה נורמלי? איזה מין תשובה הזאת?